אני רוצה עכשיו להגיד שלום לאורח שלנו כאן באולפן, שר החוץ אלי כהן, שלום. שלום, ערב טוב. אתה חבר קבינט. אכן כן. טוב, מה החלטתם? אני יכול לומר לך שהשביעי לאוקטובר, המתקפה של החמאס, זה היה מתקפת ההתאבדות של החמאס. אנחנו מחויבים ונחושים למוטט את שלטון החמאס, ולא כקלישה. זאת היא המחויבות שלנו לאלו שנרצחו, וזאת היא המחויבות שלנו לתושבי הדרום. אנחנו נדאג שאזור עוטף ישראל יהיה פורח, יהיה מסגשג, כפי שהיה במהלך השנים האחרונות. כל מה שהחמאס רצה להשיג, קבל בדיוק את ההפך. הוא רצה לשחרר את פלסטין, אני אומר לך, אני כאן אצלך, שטח של עזה יקטן בסיום המערכה. מה זאת אומרת, אנחנו ניקח שטח? זה אומר שאחד הדברים שנבחנים זה כן, גם לקחת שטח, ואני אומר לך, הרי הם רוצים להגדיל את השטח, לשחרר את פלסטין, יקרה בדיוק הפוך. אנחנו רואים שהם הביאו אסון על תושבי עזה, שכבר למעלה מחצי מיליון יוצאים מבתיהם, שיש אלפי מחבלים של החמאס, שכבר אנחנו חיסלנו אותם, ואנחנו רק בהתחלה. צריך לומר כאן בצורה ברורה לעם ישראל, המערכה הזאת היא תיקח זמן. זה לא שבועיים, זה לא שלושה. אנחנו גייסנו יותר מ300,000 מילואים. אני הייתי בשטח, ראיתי את החיילים, ראיתי את הנחישות, ראיתי את האחדות, ראיתי את עם ישראל כולו מתגייס לטובת המטרה הזאת. רגע, תגיד לי משהו, מבחינת התוכניות, כמובן שאתה לא יכול לפרט לנו את התוכניות. אתם מכירים את התוכניות בקבינט? קודם כל, בהחלט, יש תוכניות. אתם ראיתם, הציגו לכם מפות? ברור. אנחנו, אגב, לך אני אומר, גם צהל עובד על זה שיש תוכניות פעולה לכל תרחיש. כלומר, הציגו את התוכניות, יודעים אותם, אנחנו ערוכים לתוכניות, נערכים בזירות השונות לכל... מה שאתה ראית, מניח את דעתך? מה שראיתי בהחלט מניח את דעתי, ואני אומר לך, אנחנו נוביל כאן, זה ייקח זמן. אבל יהיה ניצחון מוחץ, ולכן בכל הפרמטרים שאנחנו שמנו לעצמנו, למוטט את שלטון החמאס, לבטל איום צבאי משמעותי שיגיע מעזה. הרי אנחנו נמצאים בתור מדינה שלמעשה מוקפת בשתי חליפות אסלאמיות, חיזבאללה בצפון, ג'יהאד אסלאמי וחמאס נמצאים בדרום, שניהם פרוקסיז של איראן. אני אגב רוצה לומר לך, אתה הצגת קודם כאן את הסרטון. אני חושב שאנחנו... איזה? של הפעילות הבינלאומית בקצרה. אנחנו רואים תמיכה בינלאומית שלא הייתה כמוה. יותר מ-82 מדינות הודיעו על תמיכה במדינת ישראל. עשרות שרי חוץ שדיברתי איתם, למעלה מ10 מנהיגים ושרי חוץ שהגיעו לבקר בישראל. רק היום פגשתי את קנצלר גרמניה שהגיע לישראל, ראש ממשלת רומניה והשרה שמגיעה, הנשיא ביידן שמגיע לכאן. ואגב, הם מבינים שאנחנו נלחמים עבור מדינת ישראל, אבל לא רק עבור מדינת ישראל, אנחנו נלחמים עבור העולם החופשי. Okay. כי הם מבינים שאם אנחנו לא נחסל את הטרור, זה יגיע לבירות באירופה, זה יגיע לארצות הברית, זה יגיע לכל המקומות, ולכן okay. אתה רואה אותם מגיעים לכאן אחד-אחד okay. ומתגייסים. אלינו זה כבר הגיע לצערנו. עכשיו, בלינקן ישב איתכם בישיבה? אני נפגשתי עם בלינקן לפני, וכן, על מנת לייעל זמנים, אז גם יש פגישות עם הקבינט המצומצם, גם של בלינקן, גם של... בישיבת קבינט הוא יושב איתכם? לא, בישיבת הקבינט הוא לא ישב איתו. זה לא שארצות הברית לוקחת בקבינט ומוצגים דיונים ומוצגים תרחישים. על מנת לחסוך זמן, אם תסתכל גם אחר ביידן מגיע מ-10 בבוקר עד 3 בצהריים. כלומר, בסך הכל הוא מגיע למספר שעות מאוד מאוד מצומצם. ולכן, בזמן הזה... אז מנסים לעשות את הפגישות שלו. אבל מה הוא רצה בלינקן אתמול? מה היה האירוע? מה הייתה הנוכחות שלו? שמה? קודם כל, אנחנו רואים, וצריך לומר, יש לנו זהות, אינטרסים מוחלטת עם ארצות הברית. יש להם תמיכה בנו לחיסול החמאס עד אחרון מחבלי החמאס. אבל מה האירוע שבלינקן... תשמע, בוא, מדינת ישראל מרכזת סביבה לא מעט איומים. אנחנו מדברים על זה שאנחנו נלחמים בעזה, הם הולכים להילחם יחד איתנו כתף לכתף? אני אומר לך שאני לא רוצה עוד להגיד הולכים להילחם כתף לכתף. צהל יכול להתמודד במספר זירות, אנחנו ערוכים. בנקודת הזמן הנוכחית אף אחד לא יכול להפתיע אותנו. אנחנו עם עיניים בצפון, אנחנו נמצאים בפעולה מאוד משמעותית בדרום. אנחנו עכשיו בשלב הפעילות הראשונית של חיל האוויר, של התותחנים, של היחידות האלה, ונערכים לפעולות נוספות שתהיינה גם בעתיד. אבל בהחלט, אתה רואה גם את ארצות הברית מגיעה לכאן, לא רק בעצמה, אגב,
חייבים לומר, ההצהרות היו מרגשות מאוד ומחממות את הלב, אבל לא רק בהצהרות. אתה רואה גם משלוח של ציוד צבאי, אתה רואה גם נוסעות מטוסים שמגיעות, וזאת... למה הן מגיעות לפה נוסעות המטוסים? למה הן הגיעו לפה? על מנת להיערך לכל תרחיש שיהיה, ואני תמיד אומר שמדינת... באיזה תרחיש? באיזה תרחיש נוסעות המטוסים נכנסות לפעולה? תראה, אנחנו לא יכולים לפרט את הסוגיות, אגב, רק נציין שלפני 4 חודשים היה תרגיל, עכשיו, אולי הכי גדול שהיה אי פעם, של צבא, של, של צהל וצבא ארצות הברית, שהיה ביחד, והם מבינים שמדינת ישראל, אני אומר, זה הגבול האחרון של המערב. אם תהיה מלחמה עם חיזבאללה, ארצות הברית נכנסת ללחימה? אני לא רוצה להיכנס לפעולות האופרטיביות, יהיו, ייכנסו, אני יכול לומר לך דבר אחד, שמדינת ישראל ערוכה לתת מכה ניצחת גם בלבנון. אגב, מספיק את הדבר הבא, שלחו רחפן לעזה, תראו מה קורה עכשיו. תראו את הבניינים הרוסים, תראו את מגרשי החנייה שהולכים ונבנים וגדלים, תראו איך מאות אלפי מפונים הולכים, תראו איך אלפי מחבלים זרוקים, תראו שם את הציבור זועק, והנה אני אומר לך, אנחנו רק בהתחלה. אוקיי, עכשיו לגבי הסיוע ההומניטרי, מה סוכם? קודם כל, אנחנו, יש לנו גם שיקולים טקטיים, אני לא יכול לפרט אותם אטומם, אבל לנו גם חשוב לבוא ולראות שהחלק משכל תושבי עזה באזור הצפוני נודדים לכיוון הדרומי. ולכן יש פנייה לבוא ולראות האם, איך אנחנו מניידים לשם אוכלוסייה. לכן יש שיקולים טקטיים. אני אגב רוצה לומר בצורה ברורה, ואגב אני אומר את זה בעולם. מדינת ישראל היא מדינה מוסרית. אנחנו לא כמו המחבלים השפלים האלה שרוצחים ילדים ורוצחים נשים. זאת לא דרכנו, זאת לא מדינת ישראל וזה לא חיילי צהל. אבל יחד עם זאת, אני אומר לך, אנחנו נשחט את כל מחבלי החמאס אחד אחד. כל אלו שהתרברבו ברשתות החברתיות והעלו סרטונים על מנת לעשות, אחד אחד אנחנו נצוד אותם. אני בטוח שאתה ראית את הסרט מינכן. וראית אז, אחרי טבח מינכן, איך מדינת ישראל הייתה מחויבת לסיים חשבון עם כל אחד. ולכן כל אחד שנכנס, שעבר את הגבול, שהיד שלו נגעה ביהודי, באישה, בילד, בחייל, ישלם את המחיר. כמה זמן שזה ייקח, גם אם זה ייקח שנים, אחד אחד, אנחנו עכשיו נצוד אותם. וזה מה שאנחנו נעשה. אוקיי, לא ענית לי לגבי הסיוע ההומניטרי. לגבי הסיוע ההומניטרי, לגבי הסיוע ההומניטרי, פנו אלינו, אמרו שאנחנו נבוא ונבדוק על רקע הפעולות של צה"ל, שיש כבר מאות אלפים, ואגב זה יגיע למיליון, זה יגיע למיליון איש שיעזבו את בתיהם, שנשקול לבוא ולעשות סיוע. אבל דבר אחד אני יכול להבטיח לך, אם החמאס לא נהיה הומניטרים, נקודה. טוב, אמיר בבקשה. שר החוץ, הנושא הצבאי הוא מאוד ברור, כניסה, כיבוש הרצועה, חיסול החמאס, הכל בסדר. אני חושב שהאתגר הגדול שלכם מול נשיא ארצות הברית שהוא מגיע מחר, זה להסביר לו ולעצמכם קודם כל, מה התנאים הנדרשים לזה שהם לעולם לא יחזרו ושאף אחד אחר לא יחזור בהיבט של טרור. איך משאירים את הרצועה הנקייה? אי אפשר לעשות את זה בלי שליטה על גבול מצרים. אי אפשר לעשות את זה בלי יצירת חופש פעולה מבצעי מוחלט לצהל נצחי. כמו בג'נין, כמו בשכם, כמו בכל מקום אחר. זה שינוי מקצה לקצה. זה לא משהו שהאמריקאים מכירים. ואתם חייבים להתחיל לעשות את התאום ציפיות הזה. אחרת, כל מה שקרה פה, אנחנו ניפגש פה עוד 5 שנים, עוד פעם עם טרור בסדר גודל גדול מאוד בעזה. אין מה לעשות. אם אתה לא יושב בגבול מצרים, אין לך חופש פעולה מבצעי, אנחנו נהיה בבעיה. אמיר, מה שהיה הוא לא מה שיהיה. לכן אנחנו מחויבים לפעול. ואני אומר לך, אנחנו גם הכנו במשרד החוץ גם 4 תרחישים ליום שאחרי. זה עוד קצת מוקדם. יש עדיין, אני אומר לך, עוד דיונים ומחלוקות פנימיות, מה בדיוק ואיזה תרחיש בנושא הזה הוא טוב, אבל אני מניח שאנחנו נגיע לזה עוד מספר שבועות, או אפילו למעלה מכך, ואז נבחר מה התרחישים. אבל בנושא הזה, האחות ביטחונית שלנו שם צריכה להיות בכל נקודת. נווה, בבקשה. מעבר לזה שמדובר באנשים שהם שונאי יהודים נאצים, מעניין אותי אם אתה חושב שלשיחות בין ישראל לסעודיה יש קשר למתקפה הברברית הזאת? התשובה היא בהחלט כן. אין לי ספק שכל השלוחות הטרור של איראן באזור שלנו מונעות ורוצות למנוע הסכמי שלום, והדבר הזה בהחלט הטריד אותם. ואחד הדברים הבולטים שאנחנו ומדינות ערב, המדינות, והנה אני אומר לך, אני שוחחתי עם שרי חוץ ממדינות ערב, אני לא אזכיר את השמות שלהם,
והם רואים את אותו איום של מדינת ישראל, איראן וארגוני הטרור. הרי בואי לא נשכח, את מי דאעש רצה לחסל לפני מספר שנים? את המוסלמים עצמם, בין הסונים לבין השיעים, כלומר המלחמה הפנימית אצלהם. ואני אומר לך, מרבית מדינות ערב המתונות וכל אלה שמקיפות את איראן, גם אם הן מפחדות לדבר, מייחלות להצלחה שלנו, ויש לנו כאן מבחן מאוד משמעותי. אבל לדעתך, הסיכוי להסדר שלום עם הסעודים נגמר? תשובה היא לא. אני חושב שמוקדם להספיד את הסכם הנורמליזציה עם סעודיה. למה אתה אומר נורמליזציה ולא שלום? שלום, נורמליזציה, איך שאתה תקרא מבחינתי. לא, זה, אתה יודע, זה בבית מדרשם שלהם. לא, מבחינתי... להקטין. תראה, אנחנו אגב מתייחסים לפעמים כן שלחום לחמה, אבל לעצם העניין, אני חושב שמוקדם להספיד את הסכם הנורמליזציה. אני חושב שהשביעי לאוקטובר, אותה שבת מבהירה שיש לנו עם אותן מדינות אויבים משותפים. ולא בכדי, אתה תראה לאן מגיעים ביידן לאחר הביקור שלו כאן, לאן מגיע הקנצלר שולץ לאחר הביקור שלו כאן, לא בכדי, על מנת ליצור את הקואליציה האזורית. אבל אתה מסכים שחוץ מזה שאזרחי ישראל רוצים לראות מכה ניצחת על חמאס, גם מדינות ערביות רוצות לראות את זה? ברור שכן. הרי לכן, מי מאיים על הסעודים? החות'ים בתימן? לא מאיימים? דיברו איתך ממדינות ערב? אני דיברו איתי ממדינות ערב, ואני יכול להגיד לך, הם הביעו סולידריות, תמיכה, אין אדם סביר בעולם הנורמלי שלא רוצה שאנחנו נחסל עד האחרון את החמאס. כולל שאמרו לך כזה דבר? כולל שאני אומר לך שאמרו והביעו סולידריות מלאה עם מדינת ישראל. כן, דיברת מקודם על זה שישראל תבוא חשבון עם כל אחד שהשתתף באירוע, והזכרת אפילו את מינכן, זה מרגיש קצת, זאת אומרת, שונה מההבטחה לחסל את חמאס, כי הרי מה שאומרת מדינת ישראל, אנחנו נחסל את חמאס, נמחה את חמאס ללא קשר למי שהשתתף באירוע. אז זאת השאלה הראשונה, וההמשך של זה, האם אתם ערוכים לדרישות, ניסיונות, כל מיני פנטזיות שיהיו אחרי זה לנסות על הכידונים של צה"ל, להכניס לשם את תומך חמאס, אבו מאזן לרצועת עזה? שני דברים. קודם כל, אחד, יש גם את הנושא של החיסול חמאס, ויש גם את כאלה שאזרחים, תקרא לזה מן היישוב. מה זה אזרחים? אזרחים, איך שתקרא להם אזרחים מן היישוב, שלקחו חלק באותם פרעות. ולכן גם האזרחים שלקחו חלק באותם פרעות הם בני מוות. כל מי שנגע שם ביהודי, כל מי שבא ופגע, צריך לחסל אותו. כל אלה שהתרבו אחד-אחד לעשות להם מיפוי. והשאלה השנייה שלך עסקה בנושא של... נושא של היום שאחרי, אני יודע שהוא רחוק, אבל עדיין... בעיניי... שישימו את אבו מאזן, אגב, שעכשיו חוזר מירדן, הכריז 3 ימי אבל על הפצצה עצמית של חמאס של ה... לשאלתך, כן. בעיניי לא צריך להכניס לשם את הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית היא זאת... שעדיין משלמת כסף לתומכי טרור לרצוח יהודית, ולכן היא לא צריכה להיות. גם לאלה שרצחו, דרך אגב. נכון, כן. לכן היא לא יכולה להיות שם. וזה אגב, גם היום אם אתה תלך לספרים של הרשות הפלסטינית, אתה רואה שמאדירים שהידים ורוצחי יהודים, גם היום. לקראת סיום, תכף נשחרר אותך, ילדת בבקשה. השר כהן, תראה, יש הבדל בין הדרישה האמריקאית למה שהיא רוצה כצעדים הומניטריים, לבין העמדה של ישראל. אבל אני רוצה לחדד איתך. האם בתוך החמישייה יש תמימות דעים מוחלטת ודעה אחת ישראלית מול האמריקאים, או שיש שם ניואנסים, שלא כולם בעמדה... יכול שהוא יודע מה קורה בחמישייה. לא, הוא יודע, כי החמישייה מציגה את זה לקבינט. אני יכול לומר לך שיש עכשיו תמימות דעים מוחלטת. זה גם מה שאני... ואתה אגב, יכול לראות את זה בציבור הישראלי. לא משנה, אתה יודע, אני יכול לומר לך, שהשביעי לאוקטובר הוכיח שאנחנו עם אחד. לא, אבל זה מעודד מה שאתה אומר. הם רצחו בקיבוצים, במושבים, בערי הפיתוח, בכל המקומות. ולכן אני אומר לך, כולם, והחיילים שמגויסים בשטח, ואני הלכתי לבקר את החיילים שבשטח. לא, אבל הוא שאל יותר, בחיילים אנחנו יודעים. עניין, התשובה היא ברורה. שאל על החמישייה. תמימי דעים, נקודה. אז זה גם מה שאני שומע מהאזור של ראש הממשלה. זה מעודד מאוד. גם לגבי גלנט, גם לגבי גנץ, כאילו יש שם אווירה עניינית מאוד. ולא מתפזרים. כן, צריך לצאת שיצא הדלפה היום, סו קולד מהקבינט, שפורסמה ב-12, על פעולה ענקית שהייתה עתידה לשנות את פני המערכה, וסוכלה על ידי נתניהו. בסוף זה מה שהם אומרים. אולי זה תחבולה. בניגוד לדעת גלנטה. אוקיי. קפח אחרון. כן, בכיוון שיש לנו עסק עם נאצים, בואו נתרכז רגע בנאצים ועוזריהם, נתרכז רגע בעוזריהם. בסדר? יש מדינה אחת שלא מתייחסים אליה בכלל, והיא מממנת טרור ותעמולה בלתי פוסקת,
שנקראת קטר. האם משרד החוץ דואג לדבר על המימון טרור שלהם, על כל... עכשיו סוף סוף סוגרים את אל-ג'זירה, הבנתי שהיועצת המשפטית הועילה בטובה למצוא איזה נוסח כזה, האם מטפלים בסיפור של קטר? ודבר אחרון, האם משרד החוץ, או בכלל כל הברית הזאת של המדינות החופשיות, פועלות מול הצלב האדום שיאפשר לפחות לבקר את החטופים? זה נראה לי המינימום. קודם כל, בעניין החטופים, אני מתייחס לחטופים כמו לילדים של כל אחד מאיתנו, ויש לנו מחויבות להחזיר אותם הביתה, ואנחנו נהפוך כל אבן, ועוסקים בזה, אני יכול להגיד לך, מאות אנשים, ומעבר לזה... אני מדבר על ביקור, לא על החזרה. לא, ולכן אני אומר, עוסקים בכל דבר שקשור אליהם, לרבות להחזיר אותם, אבל מעבר לזה אי אפשר לפרט. והנקודה שאתה רצית להתייחס... על קטר. האם אתם עושים משהו? קטר, כי ככה, בסוף משקר... קודם כל אחד, אנחנו במשרד החוץ מובילים מערכה להגדיר בכל מדינות העולם הנאורות את חמאס כארגון טרור. כבר צירפנו בעשרה ימים האחרונים עוד שלוש מדינות שהכריזו על חמאס כארגון טרור. חמאס, נכון להיום, יש לה משרדים פוליטיים בשלוש מדינות. טורקיה, קטר ולבנון. לבנון זה שלוחה של איראן, לבנון זה לא מדינה עצמאית. לבנון זה שלוחה של איראן, זה לא... ולכן אנחנו בהחלט מתכוונים לגייס את הקהילה הבינלאומית, גם על מנת שטורקיה okay. תסגור את המשרדים, וגם שקטר, מכיוון שאיך אמרת, זה ארגון נאצי. אוקיי, okay, עכשיו, לפני שאתה הולך, אני רוצה להראות לך משהו, כמה דברים שקרו היום. קודם כל, ליד בית כנסת כמדומני, או ביתו של חבר הכנסת קלנר מהליכוד, אז כתבו לו כל מיני כתובות גרפיטי, ממשלת הדמים, הליכוד ממשלת הדמים, והשר יואב קיש, שהגיע לביקור בבית ספר בתל אביב, אז גם התנפלו עליו כמה מהחבר'ה של מטורללי בלפור בצעקות וצרחות. תראה איזה קטע, בבקשה. שלא יפה! כן. אינון, קודם כל אני רוצה לומר לך, אני תומך בזה שיום אחרי הניצחון המוחץ שלנו, שתקום ועדת בדיקה שתבדוק את הכל, את צהל, את השבק, את הממשלה, שתבדוק אחד איפה היו כשלים מן הצד האחד, זה החובה שלנו, ולהבטיח שאירוע כזה לא יקרה בעתיד. בנוסף לזה, יש לא מעט אנשים שצריכים לעשות חשבון נפש, שקראו לסרבנות, שירבו את צהל בסוגיה הפוליטית. יהיה הרבה מאוד אנשים שיצטרכו לבוא ולעשות חשבון נפש, שהאם היה נכון לעורר בין ויכוח, שאגב, ויכוח הוא מהות הדמוקרטיה. חוסר הסכמה ומחשבות שונות זה האופי של הדמוקרטיה. והאם היה נכון לעשות את הדבר הזה. אבל עכשיו אני רוצה לדבר רק על דבר אחד. אני רוצה לדבר על האחדות של כולנו לקראת הניצחון. הילדים של כולנו נמצאים עכשיו בשטחי הכינוס, נמצאים ערוכים. אתה יודע מה אומרים לי בביקורים? מתי נכנסים? דו כבר תאור ירוק. אנחנו רוצים לעשות, רוצים לפעול. ולכן בשעה הזאת, אני, בשונה מהסרטון שלנו, לא רוצה לדבר על המחלוקות בעם. זה לא הזמן, זה לא יש, זה לא המקום. עכשיו דבר אחד, הולכים לנצח. לחפש עכשיו אשמים, לא בצבא, זאת אומרת, לחפש אשם. יש עכשיו בערוצי, בתקשורת השמאל, שיח של לחפש אשם. אז הנה אני אומר לך, הנה כאן, מה יש לחשוש? יום אחרי הניצחון, שתהיה ועדת בדיקה בלתי תלויה, שתבוא ותבדוק את הכל. עכשיו אנחנו נמצאים, לא כקלישה, במלחמה. ובמלחמה, כמו במלחמה, צריך להיות מרוכזים בזה, מאוחדים, כפי שלשמחתי, עם ישראל מאוחד, ואני לא מתייחס לתופעות שלה. ברור שעכשיו מתרכזים בעזה, ושם המאמץ, אנחנו במגננה בצפון. סיימנו. מה סיימנו? סיימנו את הרעיון. אין לי דקה, שאלה אחת. יאללה. חשובה. בבקשה. יש חנוך בסטרואידים בגבול הצפון, 100 מטר מהיישובים שלנו, בסדר? אתם מסתכלים על ההמשך? מה עושים עם האיומים האלה? הרי לא נשאיר את הצפון עם האיומים האלה. התשובה היא, ברור שכן, ולשביל אוקטובר, אלה זה השלכות אזוריות מאוד משמעותיות. לתשובתך, התשובה היא כן. אוקיי. שר החוץ, אלי כהן, תודה רבה שבאת לו. תודה לכם. תודה, שיהיה בהצלחה.